חיה מפגרת, חיה מפגרת, תן לכם, תן לכם ניסוי כל אחד יכול לעשות בבית, לוקחים חתול, לא משנה הגודל, שמים אותו על הרצפה, אל מולו מניחים רוטוויילר. עכשיו הרוטוויילר הוא רואה את החתול, הוא נגנב, הוא אומר, יאו, אל תשגע אותי, תתפוס אותי, אני הורג אותו! תתפוס אותי, תראה את החתול הזה, אני משוגע! עכשיו החתול הוא לא מעניין אותו. הוא רק מסתכל על הרוטוויילר במבט כזה של, אני לא יודע מה איתך, כן? אבל אני יודע לעשות עם הגב ככה. מה זה השטויות האלה? זה עושה רק יותר קל לבעוט בו, מה זה? מה זה?